שלום עליכם, פרשת בו. כן, מכות מצרים, כל האותות המופתים, היד החזקה וכו' וכו' וכו'. ובפרשת בו, בפרשות האלה של יד מצרים מופיעים כל הבנים שמופיעים בהגדה. החכם והרשע והתם ושאינו יודע לשאול. הם מופיעים בפסוקים. אני לא אומר את כל הפסוקים, אבל למשל בפרשת בו, והיה כי שאלך וינך מחר למור, מה זאת? זה שואל התם. מה זאת? ואמרת לו, בחוזק יד הוציאנו השם מצרים בית עבדים. יש, והגעת לבנך ביום ההוא, וכו' וכו'. מה בעצם אומר הרשע? איך אנחנו מגלים את העובדה שהוא רשע בפסוק שמופיע בחומש? הרשע אומר, מה העבודה הזאת לכם? אומרים חז"ל, לכם ולא לו. לפי שהוציא את עצמו מן הכלל, כפר בעיקר. משפט מזעזע שבעלי ההגדה, זה התנאים הקדושים שלנו, שאומרים שעל המילה הזאת לכם, גם החכם שואל מה העבודה הזאת, אבל לא שואל לכם. החכם כולל אותו בתוך כלל ישראל. לשאול שאלות מותר. להקשות הקושיות הכי אדירות מותר. ידוע, כן, רבי עקיבא איגר, זכר צדיק, זכותו תגן עלינו בכלל ישראל, היה מקשה הקושיות הכי אדיר בדורות האחרונים. וכשרוצים לתת איזה מחמאה לבחור ישיבה, אומרים, איזה קושייה, קושייה של רבי עקיבא איגר. זאת אומרת, מתי מעלים משבחים על הקושייה דווקא? אנחנו לא כזה וכדש ואסור לשאול שאלות, להפך, הקושיות, אם הן קושיות אמיתיות, לא קושיות שנובעות מהרצון לכפור, מהרצון לערער, מהרצון לקטרג, זה, על זה לא מדובר. מדובר על קושיות אמיתיות שנובעות מן התורה, על סתירות בתוך התורה, וחייבים לענות. הדבר המדהים הוא איך התורה שבכתב עונה לשאלות האלה. זה דבר לא יומן כי סופר. אתה מחפש ואתחיל לראות ברשי ובתוספות בראשונים האחרונים. אתה מגלה פתאום שהשאלה שלך נשאלת, ואיך היא מתורצת, ואיך התירוץ עצמו מותקף. עץ חיים מן המחזיקים, מה נדבר מה נאמר. אז זה שחכם שואל מה העבודה הזאת, זה לא רק בסדר. אשריו התורה הוא חכם, הוא מקשה, הוא רוצה להבין. אבל הרשע מוסיף מה העבודה הזאת לכם. אומרים חז"ל, לכם, אני לא בעניין. לכם ולא לו. לפיכך, שהוציא את עצמו מן הכלל, כפר בעיקר. וצריך להבין, מה הקשר בעניין הכלל לבין כפירה בעיקר? הוא לא כפר בכך שיש בורא לעולם, הוא לא כפר בשום מצווה מן התורה, הוא לא אמר שבת, הוא לא אמר כלום. הוא שאל, רק לכם. אני עומד בצד, וזה יכול להיות בדרגות שונות של יצר הרע. יכול להיות גם, אני מכיר את זה, לצערי הרב, במאות וריאציות, שכבר נתקלתי ב-32 שנה, שכבר הוא החזיר אותי אליו, ושם אותנו, כל המשפחה שלו, תחת כנפי שכינתו הקדושה, נפגשתי במאות וריאציות, של הזה לכם ולא לו. בהמון דברים, החרדים, אני מדבר על אנשים מתוך הציבור הדתי, מתוך, אמרו, אחיכם מסנאיכם מנדיכם, אומר הנביא ישעיהו. אחיכם מסנאיכם מנדיכם, למען שמי יכבד השם. וכך הם אומרים, אתם, אתם, האתם הזה. וזה יכול להגיע חס וחלילה בר מינן לקטרוג על חכמי ישראל, על חכמים כאלה ואחרים, השם ירחם. השורש של כל הקטרוג הנורא והיום הזה הוא בעצם, האני שלא מוכן לקבל שם. את עול התורה שמחייבת אותו להיות חלק מן הכלל. אנשים רבים לא מבינים, שואלים, למה הלבוש הזה? למה הכובע השחור הזה? תתאימו את עצמכם לאקלים שלנו ותלכו עם מכנסי ספורט. למה אתם מבינים? אנחנו הולכים לבושים כי את זה קיבלנו וזה המנהג ואנחנו משמרים את המנהג. אתם יודעים מה הציל את עם ישראל במצרים שלא התבוללו? הלבוש והשמות, הלשון, דברים מאוד חיצוניים, אפשר להמשיך בלשון הקודש ולכפור בכל התורה כולה, אפשר ללבוש איזה בגדים שרוצים לכפור, לא, דווקא הלבוש, דווקא הלשון, דווקא העובדה החיצונית הזאת שימרה ברגע הקריטי, הגיעו כמעט לנון שערי תומה, הגיעו לממתת שערי תומה, השם אחרי ושיגן, מה שימר אותם? ההנהגה הזאת, השמירה הזאת, על העובדה שאתה חלק מן הכלל, אתה מיוחד, אתה יהודי. אני לא אשכח ש
שכשחזרתי בשבילה, כאן הכי קשה היה בשבילי להחליף את הבגדים, כמובן. ויום אחד שמתי את ליבי בידיי, והתלבשתי כחרדי ויצאתי, וזה היה בשכונה, גרנו ביפו, ועמדו שם החבר'ה, החבר'ה, והתחיל שם הצחוק, וחיפשו אולי איזה מצלמה נסתרת, ואני עושה פה איזו הצגה נגד החרדים. ואז פתאום, מה שמעי, אני, מה זה בושה? קבץ לי הלב. ואז עלה בדעתי, אמרתי להם, לא, התחלתי לחייך, בשביל מה אתה מחייך, אמרתי, לא, אני לא יכול לספר לכם וכו'. אז הם התחילו ככה, זה, מה, ובכל זאת לספר, אמרתי, לא, תראי, יש בזה הרבה כסף. הם שמעו כסף, האוזניים נזקפו, מה הכסף, מה? אני לא יכול לספר, בכל, מתחתי אותם, בסוף אמרתי, אתם יודעים, הרי חרדים האלה כולם גנבים, כולם יש להם דולרים מתחת לבלטות, אז הסיפור של דולרים, מתחת לבלטות. אמרו לי, בוא הנה, אתה תלך 3-4 חודשים ככה חרדי, תקבל 50,000 לירות, אז היה לירות. הם החבר'ה, לא, אני אומר, כן? ואנחנו תגיד להם, גם אני מוכן, 20,000 לירות, תביא, אני אלה חודשיים, למה לא? בשביל 20,000 לירות, אתה מוכן? אני לובש את המדים האלה, אמרתי להם. שאלתם גם שאלה, אם אנחנו מקובל לכם ללכת עם כובע אדום לוהט, גבר. גבר שילך עם כובע אדום לוהט ברחוב. מקובל? אבל לא, לא מתאים. אמרתי, למה לא מתאים? אלא גיבורים הכי גדולים בישראל. הצנחנים. הולכים עם כובעים אדומים לוהטים. זה גאוות יחידה. גם זה גאוות יחידה. גם זה גאוות יחידה. עם הבגדים האלה שרפו את סבא שלי. כי הוא הלך עם הבגדים האלה, עם הכובעים האלה, עם הזקנים האלה. וחתכו לו חצי זקן. אז אלה מדי היחידה. אני אתבייש בזה. אני אלך עם יעני שורץ וזה כמו האמריקאים, כמו הגרמנים. לא, אני יהודי. רוצה לומר את ההשתייכות הזאת לכלל. יש סיפור מאוד מזעזע בעניין הזה. בגמרא מופיע סיפור שלפני החורבן, חורבן בית ראשון, הקדוש ברוך הוא אמר למלאך גבריאל, מלאך הדין, צא לתוך ירושלים והתווית תו, תעשה תו על מצחות האנשים הצדיקים, הנאנחים והנאנקים על כל התועבות שעשו בירושלים. הגמרא מקדימה לסיפור הזה משפט, שמעולם לא יצאה מידה טובה מפי הקדוש ברוך הוא והפך אותה לרעה. מעולם. חוץ מפעם אחת בכל תולדות עם ישראל. לפני חורבן בית ראשון. לעולם לא יצא מידה רעה נהפכת לטובה, אבל מידה טובה לעולם לא נהפכת לרעה, לעולם, פעם אחת, בכל תולדות עם ישראל. קרה המקרה הנורא הזה, בורא אמר למלאך גבריאל, צא ותעשה תו של חיים על מצחות האנשים הצדיקים, הנאנחים והנאנקים על כל התועבות הנעשות בירושלים, ותו של דם על מצחות הרשעים. שואלת מידת הדין, המלאך גבריאל, את בורא עולם, משפט שאני לא חושב שקראת משפט יותר מזעזע מזה, בכל מה שאני אספק כלומר את זה. שואל מידת הדין את בורא עולם, מה בין אילו לאילו? בורא עולם, אין כאן טעויות, אין כאן חזר ליד שיחה בתלה חסר רב החמנה לצלן. בורא עולם דבר על הגבל, מצחות הצדיקים הנאנחים והנאנקים, צדיקים, ורשעים תו של דם, וצדיקים תו של דיו. מה זה מה בין אלו אלה? חוזר הקדוש ברוך הוא ואומר, אלו צדיקים גמורים ואלו רשעים גמורים. תראו איזה מסכת שבת, דף נ"ה, עכשיו נזכרתי. מסכת שבת דף נ"ה. אלה צדיקים גמורים ואלה רשעים גמורים. אומרת מידת הדין, אומר המלאך גבריאל לקדוש ברוך הוא, היה להם למחות ולא מחו. הצדיקים היו צריכים לצאת מבתיהם. למחות, לגשת, לדפוק על הבתים של הרשעים האלה, להתחנן לפניהם, לדבר אליהם, לומר להם, בואו נדבר, בואו נראה מה אפשר לעשות, בואו נלמד יחד, בואו נבדוק, אולי אנחנו טועים, האם לצאת ולמחות. אומר הקדוש ברוך הוא למידת הדין, למלאך גבריאל, גלוי וידוע לפניי שלא היו שומעים להם, שלא היו שומעים להם. אומרת מידת הדין לפני הקדוש ברוך הוא, מה שגלוי וידוע לפניך, להם לא היה גלוי ולא היה ידוע. הם לא ידעו שלא ישמעו להם. על המשפט הזה של מידת הדין,
מיד נהפכת הגזרה הטובה שנאמרה לצדיקי ירושלים, שקיימו את כל, אחרי זה אומר גם בעולם, קיימו את כל התורה מאלף ועד תו. צדיקים, תקשיבו טוב, צדיקים אומרים שקיימו את כל התורה מאלף ועד תו. לא יצאו למחות. לא יצאו אל בתי האנשים הרשעים האלה לבקש לו מתחנן על נפשם, בואו, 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 בואו נלמד משהו ביחד. בואו נראה, אולי טועים. על זה מיד נהפכה המידה הטובה הזאת, מידה הרחמים של תו של חיים, ונהפכה לתו של דם, והראשונים שנהרגו בירושלים היו אותם צדיקים. איך אפשר להבין את זה? איך אפשר להבין? עם ישראל הוא ישות אחת. הרבה פעמים אנשים שואלים, אפילו על זה, מה אני עושה פה בשיעור הזה? יושב בבית, אלמד כמה שיכול ללמוד את התורה שלי. יתבעו את זה ממני. אתם חושבים, חברים יקרים, שאני נמצא פה או להנעתי, או כי אני מיסיונר סדרתי, ואני כפוי על זה, ואני יש לי יצרים כאלה, ואני מוכרח שישמעו את דבריי, עד כמה שאני יכול לחכוך בדעתי, ולראות ולבדוק ולפשפש במעשיי, אני לא חושב שזה המטרה. אני כבר ברוך השם זקן, ואני כבר באמת הייתי יכול לשמוח מאוד לשבת וללמוד. יתבעו את זה ממני. יתבעו מהרב, למה הוא לא דיבר לתלמיד כך שאתם יוכל לקבל אותו. יתבעו מהאבא, למה לא קרב את הבן שלו, הסורר ומורה. ידמו באיש, למה לא קרב את אשתו ואת האישה, הוא קרבה את בעלה. חבר לחבר. ומי שדבריו נשמעים במשפחה ולא ישמיע למשפחה, יתבע למשפחה כולה. ומי שדבריו נשמעים בשכונה והשכונה, ולא ישמיע דבריו בשכונה, יתבע לשכונה. וכן על העיר וכן על המדינה. יש ערבות בעם ישראל. הוא יתבע. יכולת לומר, יכולת לצאת, יכולת לדפוק על הדלת ולא עשית? יתבעו את עד כדי כך שמידה בפעם היחידה בכל תולדות האנושות, מידה טובה נהפכה לרעה. אבל מי שגלוי וידוע לפני בורא העולם שלא ישומעים להם. אז בכל זאת למה? כיוון שהם לא ידעו, הם הוכיחו בזה את ההיפרדות שלהם, את הלחם. מה העבודה הזאת לחם? את הלחם הזה, את ה... זה לא שייך לנו, הם רשעים, הם... זה לא שייך לנו. רחמנא ליצלן. עם ישראל נגאל ככלל, נכון? יש כאלה שמוצאים את עצמם מן הכלל, כמו אותו רשע. כיוון שהוציא עצמו מן הכלל, כפר בעיקר. זה עיקר הכל. עם ישראל הוא כמו אורגניזם. כל אחד ואחד יש לו תפקיד שלו ושונה לחלוטין מהתפקיד של הזולת של השני. בגוף, מה הקשר בתפקוד של תחול ועין? ריאות או כבד ומוח. זה, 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 המיצים שפועלים בקיבה, אם הם ייפלו באיזשהו מקום שאחד וחלל הזה לא צריכים להיות שם, הם ישרפו. הרי הם מעכלים תוך כמה שעות חומרים קשיחים, בשר, הופכים אותו, מפרקים אותו. איזה בקיבה עצמה הם לא פועלים, לא פועלים, שאת לא פוגעים. ובעין, בכל דבר ודבר. אז כל אחד ואחד עם תפקיד שונה ומיוחד מעם ישראל. והשוני הזה חס וחלילה וחס. אם הוא גורם לחלק, להסתכל על החלק השני כמה לי ולא, זה הרס כל האורגניזם. דיברתי את זה באחד השורים הקודמים, אומר רבו עולם, כל המחלה ששמתי מצרים לא אשים עליך. רבו עולם שם מחלות. מחלה הנפוצה בר מינן שלא נדע, שלא נדע אף אחד מאיתנו. מחלת הסרטן היא בדיוק האופיינית לדור שלנו. ההשתוללות של איברים נפרדים. אני עושה לעצמי ולביתי. אני מבין ככה. מה זה המחלה הנורא הזאת? זה לא שיש שם איזה וירוס שהורס את הדבר מבחוץ, איזה זיהום חיצוני שחודר לגוף. פתאום רקמה בונה מערכת שהיא מצידה שפירה לחלוטין. קונסטרוקטיבית, בנויה, לא דסטרוקטיבית, אבל היא הורסת כל הגוף כולו, כי היא משתוללת לא על פי הכלל של אחדות האורגניזם, של שלמות האורגניזם, של אותו נקודה מאזנת, אותה נקודה שנקראת נשמה, שמאזנת את כל הגוף כולו, מי שמאוזן בנשמתו הוא אדם בריא, הוא בריא גם בגופו. הנקודה המאוזנת הזאת שקשורה עם מי שנתן אותה בתוכנו, כמובן,
לא להכיר בכך שאותה נקודה מאזנת, שהיא לא חלק מהגוף בכלל, שהיא מאזנת את כל העולם ואת כל הגוף כולו, וניתנה לנו מבורא העולם, שהוא שורש כל ההוויה כולה, אז הוא, טוב, השם ירחם. אז הוא אני אסיטיני של פרו, אבל מי שמבין את זה, ומחבר את כל עצמותו אל המרכז הזה, משה לא נס לכל או כהתה אינו, כיוון שהוא מחובר אל מקור החיים הזה, אל מקור המרכז, הנקודה הפנימית המרכזות, שנשאר נשמת אלוקה, ושכנתי בתוכם, לא נס לכו, הגוף לא יכול היה לבלוט, לא יכול היה להזדקן, הוא היה צריך לבוא כביכול ולקחת נשמתו בנשיקה, הוא לא זקן, הוא היה בשיא עוצמתו, הוא היה מחובר לחיים, לא לעולם הזה שמפרק אותנו לחלקים. אז עוד הפעם, כמו באורגניזם ממש, עם ישראל הוא אחדות אחת, מי כעמך ישראל גוי אחד בארץ, זה כתוב בתפילה של ראש של בורא עולם, אצלנו כתוב שמע ישראל שמע אלוקינו השם אחד, ובתפילה של ראש בורא עולם מי כעמך ישראל גוי אחד, זה אותו אחד. האחדות הזו בורא עולם נתן לנו את האפשרות להתחבר אליה, השמע ישראל שמע אלוקינו השם אחד, בקור החיים, בקור הקדושה, בקור החוכמה האלוקית הדירה הזאת שנקראת תורה, זה בקור החיים, וזה מרכז את כל עם ישראל. אי אפשר להתפלל אם אין גם מפושעי ישראל בתוך המניין. יש אחד הסמני הקטורת, ואחד מהם זה החלבנה, והוא ריח לא טוב, הוא מעכב בסמני הקטורת בעבודת בית המקדש. הוא מעכב, הוא כנגד פושעי ישראל. אנחנו אחד, אנחנו לא יכולים להיפרד, אנחנו לא יכולים לומר, אני לא שייך, לכן, אותו רשע, אותו בן רשע, שמחזיק את עצמו, אני לא שייך, הכניעה הזאת, לכלל, כשאני עברתי, כשמשפחתנו ואנחנו עברנו, אז שאלו אותנו, אז למה אבל צריך את כל הפסד אחרי, זה מאוד מפריע לאנשים, הבגדים השחורים, והכובע השחור, תבוא לנו מיד סיפור, אנחנו הבנו אז, כי אנו מורים, קדושי עליון, זה תגיד לך, רב זירומן, רבי ארי יצחק, שהוא היה זה שחיבר אותי עם הרב זירומן, מורי ורבי הראשון, זכר צדיקים לברכה, הם הביאו לנו את המסר הזה, את ההשתייכות לכלל, את החייב. יש קבוצות בעם ישראל שמבינים שאם אני אתפרק מהלבוש המיוחד הזה שלי, אם אני לא אהיה ואשמור על המסורת הזאת, אז אני יותר אתחבר עם הכלל. אז זאת אומרת, הכלל האופנתי המטורף שקובע היום שזה אופנתי וזה אופנתי, ולא רוצה להיכנס לפרטים, זה מה שמוביל אותנו, זה פירוק עם ישראל, הפוך. משמרים את העבר. יום אחד הייתי בדלס טקסס, לא אשכח את הרגע הזה, איך בוא נתן לי את הכוח, והייתי צריך לטוס במטוס שיצא לפני שהיה מניין ראשון בבית הכנסת, לא הייתה לי ברירה, ולא יכולתי גם להתפלל לתוך המטוס. הזמן היחידי שיכולתי להגיד קריאת שמע, זה היה בדיוק הנצח הבא בדלס, יכולתי להגיד קריאת שמע ולעמד תפילה, תפילת 18 ביחידות בלובי, בין החשק ועברנו את כל הפספורט וזה, בכניסה למטוס, יש שם כזה אולם גדול שמחכים כדי לעלות למטוס. זה היה הזמן היחידי שיכולתי להתפלל. והתעטפתי בטלית גדול, והנחתי תפילים, תפילה שהיה תפילה של ראש. והיו שם הטקסנים, הם כאלה סומברי רדניקה, הם קרובים אלה של הקאובויס, והם מאוד אוהבי ישראל, הם מאוד, יש שם מחלוקת את מי הם שונאים יותר, כושים או יהודים, זה המחלוקת ביניהם. אבל ודאי וודאי שהם את שנינו, גם אותם וגם אותנו, אוהבים אהבת נפש. והם ישבו שם עם גומי על הכיסא שלהם וככה, וכמה עם סיגר, והסתכלו, היה שם המון אנשים, המון אנשים. ואני עבדתי בפינה. אם עיניים היו יכולים לאכול, לא היה נשאר ממני גרם אחד. הם הסתכלו בעיניים שלהם. ואני, אתה לבד, אתה בודד. ופתאום השתבח שמו בורא עולם. שלח לי כזה מין הערה פנים על הנשמה. ואמרתי, עם ישראל חי. יש יהודי אחד בעולם שמתעטף בתלי דווקא. ואני חושב, לא יהודי, שאומר, אני יהודי ואני משמר ואני, אף על פי שאני נראה כמו כולם. אתם יודעים שהאדם הראשון שפרץ את הפרצה בעם ישראל, מוישה מנדלסון, היה יהודי שומר תורה ומצוות. אבל הוא הבין את מה שאחרי זה כתבו, אני לא זוכר מי כתב את זה, בדיוק אחד העם, אני מי שכתב את זה. היה יהודי בביתך, ואדם בצדך, ויהודי זה לא אדם, השם ירחם ושיגן. היה יהודי בביתך,
ואדם, מה זה אדם? יעני הגרמני המשכיל, הטקסני המשכיל, הצרפתי המשכיל והבריטי המשכיל, זה אדם. יהודי תהיה בבית, תתחבא ביהדות שלך. הרס את עם ישראל, הרס כל ההשכלה, כל הרפורמים, כל אלה שעזבו, שנלחמו נגד עם ישראל, נלחמו נגד הצלת יהודי השואה, הרפורמים האלה באמריקה. זה התחיל מזה שהוא רק אמר, אני מתלבש כמו כלל האנשים מסביבי, כמו הגרמנים, ואני גם יכול לדבר גרמנית מאוד רעותה, ואני גם לומד, מה קרה? יכול ללמוד דברים חיצוניים, יכול ללמוד דברים זה וזה. הרס את כאן, יש עוד אנשים בתוכנו היום. אלא מה עם כיסוי, שאנחנו חלק מהכלל של מי? של עם ישראל, איזה עם ישראל. בתוכנו 800 אלף גויים, והשמר, בקיצור, והכל, אי אפשר להיכנס, זה רוצה גם להיכנס לזה. בקיצור, ההתפרקות של כל הדברים כולי, כשאתה לא חלק מהכלל של עם ישראל, שנבנה לדורותיו, דור אחרי דור, אותו לבוש, אותו, זה לא מעניין אותי בכלל, שהקומה הזה נוצר, כך קיבלתי, כך אני עושה. ויש מלחמה על שינויים, הכי קטנים, כי בנפשנו הדבר. אני חוזר לעניין הרשע, מה העבודה הזאת לכם? לכם ולא, וכפר בה, כפי ש... הוציא את עצמו מן הכלל, כפר בעיקר כולו. אנחנו עם אחד, אנחנו לא עם אחד על פי כללים של אנשים שהם עוזבי התורה. יש כאלה שטוענים נגדנו שאנחנו מסתגרים, שאנחנו בגטו, אנחנו מסתגרים, לא כלל. אנחנו לא מסתגרים, אנחנו מחוברים יחד עם עם ישראל ההיסטורי, אנחנו ממשיכים את השלשלת. חברים, תבינו, בנפשנו הדבר. תראו איך הנוער שלנו, איך הם מתלבשים, אתם חושבים שאין איזה קשר ללבוש ולדיבור ולמחשבה ולאלימות מילולית, הכל אחד. אם אני לבוש בצורה פרוצה, אז אני פרוץ מחשבה, אני פרוץ בדיבור, אני פרוץ בכל. ואם אני מבין שכל כבודה בת מלך פנימה, שהצניעות והנבה שהוא עברה אלינו מדור לדור, ואני מקבל אותו, לא משנה. לא משנה, דווקא כובע כזה. מה הכובע הזה עושה, מה אכפת לך? כי את זה קיבלתי מהדור הקודם שהעביר את זה אליי. לא מזיז. זה הקיום של עם ישראל. לכן, הסיפור המזעזע הזה, על הפרדת התורה מהרשעים. אותם צדיקים היו חייבים לצאת ולחבר את התורה שניתנה להם מן השמיים, דווקא אל רשעים. לא לרדת להסתדר איתם וללכת בראש שלהם ולהבין אותם ואני לשנות רחמנא ליצלן את התורה ואת המסורת המנהגים לפי השיטה שלהם, כי גם בחלק הפוך, לרדת, לבכות, להתחנן, אבל בואו תתחברו אתם אל עם ישראל ההיסטורי, אחרת אין לנו קיום. זה מה שהעיר לי הערה הנקודה הזאת, חשבתי זה חשוב אולי לומר את הדברים האלה, להעביר קצת עניינים שנוגעים לנו בפועל, למעשה, תוך עולם שתוכל אנחנו חיים, תוך חברה ישראלית שתוכל אנחנו חיים. אנחנו עם אחד, נכון מאוד, אנחנו עם אחד, נשמה אחת, גוי אחד בארץ, אבל אחד מסביב למי שאמר לנו אתם גוי אחד, גוי קדוש, שומר אמונים, ממלכת כהנים וגוי קדוש. היו קדושים, למה? כי אני קדוש. כך אומר, יש פסוק. קדושים תהיו, כי קדוש אני. הקדושה הזאת, ההתחברות אל המרכז הזה, הפרישה מן החוץ, מה זה להיות קדוש? קדושים תהיו, פרושים תהיו. ההתחברות האחדותית הזאת, של עם ישראל מסביב המרכז שלו, בזה תלויים חיינו. אני נתרץ קצת את הלבוש, את הכובעים, אנחנו לא פורשים מן הכלל, אנחנו מתחברים אל הכלל, מתחברים אל הסבים שלנו, אל הסבתות שלנו, אל ההיסטוריה של עם ישראל שדולך מדור לדור. אני רוצה שבכל מקום עולם שאני אהיה יגידו ז'יד, יהודון, יהוד. את זה אני רוצה. לא להיראות כמו יוגוסלבי קוסמופוליטי, מדינת כל אזרחיה, אני כל ואני, כן, לא משנה, אבל מאיפה באתי? אני קוסמופוליטי, אני ליברל, אני פתוח, אני איתך, אתה איתי. שקר הכי גדול בעולם. שקר וחזב, זה התחברות מסביב לכלום, אין שם התחברות, התחברות חווייתית, שרים יחד באולימפיאדה, peace and love, love and peace, אחרי זה עולים למטוסים והורגים מיליון וייטנאמים, היית יחד טוב באולימפיאדה, מה זה נוגע אחד לנו יריד?
החסד של הלאומים שהוא חטאת, התרבות של הלאומים שיצרה את גרמניה. חבר'ה, אנחנו פשוט צריכים להבין, ההתחברות הזאת לאחד, זה התחברות לסבים שלנו, לסבתות שלנו, למסורת עם ישראל, וזה גוי אחד בארץ. ואת המסורת הזאת אנחנו חייבים להביא כל אחד ואחד, נכון? לצאת, לדפוק על הדלתות, להתפלש באפר, להתחנן ולבכות, אבל בואו אלינו. יהי רצון שבאמת נהיה עם אחד, גוי אחד בארץ, אמן ואמן.